רבותיי, ואתה תצווה את בני ישראל. לצווה, רבותיי, זה מלשון צוותא. תאחד את עם ישראל. ויקחו אליך. מה זה ויקחו אליך? אומר אחד מגדולי האדמו"רים, ויקחו אליך, שיקחו את הדוגמה ממך. שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. רבותיי, יהודי, עם ישראל נמשלו לזית, שנאמר בפסוק, זית רענן יפה פרי תואר, וחז"ל אומרים שזה עם ישראל. זאת אומרת שאנחנו נמשלנו לזיתים. זית, אתם יודעים, קודשים אותו, יוצא שמן. קודשים אותו, יוצא שמן. שמן הזה, נמסתפקים ממנו ונהנים ממנו. מהיר. אוכלים אותו, מטבלים איתו. שמן זית זה דבר חשוב, זה אחד הדברים החשובים שיש. ארץ זה שמן ודבש, ארץ זה שתהיה הסתבכה בזיתים. ורבותיי, זה עם ישראל. קצת קודשים, יוצא אור גדול. זה היהודי. וזה למעשה, רבותיי, מה שהיה בכל הדורות כולם. הכוח של המן הרשע, ימח שמו ויאבד זכרו היה, אומר דברים חז"ל, לט ידע לספר לשנה בישה כאמן. אין מישהו שידע לדבר לשון רק כמו אמן. שניים אחד מפוזר ומפורד בין העמים. וידעתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שובה להניחם. תדעו לכם, הטענות שיש לו לליברמן עלינו, זה בדיוק טענות של אמן. אחד על אחד. אותו טענות. זה עם מפוזר ומפורד. זה עם, דתי המלך אינם עושים, הם לא משלמים מיסים, הם לא משרתים את המדינה, הם לא עושים צבא, כך כתוב במדרש, זה מה שטען אמן. הם לא עושים כלום. יש כאן כל התאמן טענות של שי פאי, שי פאי, שי, שבת היום, פאי, פסח היום, כל יום שניהם חג, כל יום זה, עזב, למלך אין שובל להניחה, מה? תתה אותם. חבר'ה, זה נשמע לכם משהו מוזר? זה נשמע בני ימין, לא? שמענו את זה הרבה במחירות האחרונות. שבו אותנו לפשפישים. ליברמן קרא לנו פשפישים, עלוקות, מטרד על הציבור. מילים שהוא אמר, מתי נעשה פוגרום ברחוב החרדי? אתם ראיתם את זה? אתה שומע מילים כאילו אתה נמצא בימים האפלים שלא יודע מתי, תגיד לי, בוא נה, אנחנו השתגענו. אבל אנחנו רגילים לזה, זה בסדר. רבותיי, תדעו לכם, עם ישראל זה עם נרדף. ודווקא זה שרודפים אותנו, זה גורם לאחד בינינו. שמתם לב? רודפים אותנו, אנחנו נהיים מאוחדים. לצערנו, ולבושתנו. תמיד שיש חס ושלום, שלא תהיה בעיה, שלא תבוא, מה שקורה זה, רבותיי, פתאום אנחנו מתאחדים, מתאגדים, מי שזוכר. אתם זוכרים את החייל שנחטף פה בצומת? נחשון וקסמן, השם ייקום דמו. אתם זוכרים שהוא נחטף? אתם זוכרים כמה עם ישראל התאחד? כמה כולם הלכו לכותל? כמה התפללו? כמה בחרו? פתאום נהיה איזושהי אחדות כזאת. למה? עם ישראל, רבותיי, כשקודשים אותו, ואתה תצווה. נהיה צוותא. נהיה אחדות. אמן גרם לנו לאחדות. מה קרה? מישהו מאיים עלינו. אנחנו פתאום מרגישים שבואי נה, כמוני כמוך, כמו שהוא שונא אותך, הוא שונא אותי. כמו שהוא רוצה להרוג אותך, הוא רוצה להרוג אותי, רוצה להרוג אותי, רוצה להרוג אותך. אין שום הבדל ביני לבינך. וזה מביא לה לרעיון. עם ישראל, רבותיי, זה זית רענן. ואותם ימים, רבותיי, שעם ישראל היה שרוי בצרה. אתם יודעים מה זה לשמוע שלא נדע, לשמוע שביום אחד, רבותיי, הוא רצה לגמור את העבודה, הוא רצה לעקוף את היטלר עם מח שמם שניהם ביחד. מה הוא רצה לעשות? להשמיד, להרוג ולאבד. מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ושללם לבוז. אתם יודעים, זו מלאכה מטורפת. אבל ביום אחד הוא חייב להתחיל ולגמור. הוא חייב לנצל את השעה הזאת, למה אחרי זה אין אופציות, אולי פתאום יהיה להם עזרה מהשמיים. זה המחשבות של הטיפש הזה. ומה הוא בא למלך אחשוורוש? מה הוא אומר לו? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. מה אומרים חז"ל? מה זה ישנו? למה כתוב ישנו? יש! מה זה ישנו? ישנו מן המצוות. אומר לו אחשוורוש, תגיד, אתה מטומטם? אתה לא מצאת עם מי להתחיל? עם ישראל, לא ראית את ההיסטוריה? מה קרה לפרעה? מה קרה לסנחריב? מה קרה לכל מי ש... אני לא... לך משוגע, לא מוכן! מה אומר לו? ישנו עם אחד, אומרים חז"ל, ישנו מן המצוות. אל תפחד, אין להם מצוות, אין להם סייעתא דשמיא. אפשר כסח אותם.
אומר לו, אבל הקדוש ברוך הוא תראה מה עשה. אז מה הוא אומר לו? גם הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אז היה צעיר, עכשיו הוא זקן. כך אומר לו הפטומטם הזה, כך מספר המדרש. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שהכוח של עם ישראל זה שהם אחוזים בתורה, שהם נמצאים באחדות והם אחוזים בתורה. רבותיי, האחדות, ישראל, קודש בריך ובאורייתא חדו, שיש את הייחוד הזה, את החיבור הזה, אף אחד לא יכול עלינו.